נושאים אנו אליך בתפילה, מבקשים תחנונים בזעקה, קוראים לעזרתך אבא, נפשנו זועקת רק לך. כן, ברשות כל הקהל הקדוש, תזכו לחיים טובים. טוב, בשבוע שעבר אנחנו רק התחלנו לגעת בנושא, לא הספקנו לגעת בזה הרבה, זה נושא שמאוד חשוב ואני רוצה לדבר עליו באמת בכל הכוח. אני רוצה לדבר איתכם ביחד על הקשיים שלנו בחיים. איך עוברים אותם ואיך זוכים להיות אנשים שמחים באמת, לא בהצגה. כל אחד פה שיושב עובר הרבה בחיים, בליהו אנחנו עוברים בחיים. רבי דוד, תגיד לו אוריאל אולי יחבא את המזגנים, בסדר, אפשר? אני לא שומע כלום. ואם יהיה קר לכם תגידו לי, בסדר? כל אחד עובר דברים בחיים, ברוך הבא. קשיים בעבודה, קשיים בפרנסה, שלום צדיק, קשיים עם השכנים. לפעמים אנחנו מפספסים דברים מסוימים, ברוך הבא. לפעמים אנחנו מפספסים דברים מסוימים, הרגשות של פספוס. פספסתי שידוך, פסדתי איזו עסקה טובה, איזו עבודה טובה, יכולתי להרוויח הרבה עכשיו, איך זה יהיה ככה, ברח לי מהידיים, איך נפלתי שם באותו מקום. לפעמים יש לנו חלישות הדעת מהאנשים, הבן אדם הזה, אוף, תמיד אני רואה אותו, אני נצפת, איך הוא מצליח, איך טוב לו, איך טוב לו עם האישה, איך טוב לו עם הילדים, איך הוא מוצלח אולי בעסק שלו, לא יודע מה, הרבה דברים יש. קנאה, חוסר שמחה, דברים קשים. אולי ילדים לא כמו שרצינו, אני ציפיתי שילד יהיה אחר, זה לא מה שקיבלתי. כל אחד יש לו איזה שק, שי, כל אחד. ובאמת, יש שלוש נקודות חשובות שאני רוצה לדבר עליהן היום. שאם נזכה להם באמת, רבי דוד, אני מאמין באמונה שלמה. אם נבין אותם, נפנים אותם, אני אחד איתכם. כל הבעיות שיש לנו, לא קסם, כל הבעיות יעלמו. רק אם נפנים את השלוש נקודות האלה, לא יותר. הנקודה הראשונה, שהיא אחת החשובות בעולם, זה כשיש לך צער, אתה עובר משהו. לא משנה איזה צער, חולה, כואב לך, תקופה קשה, מישהו מציק לך. תזכור, אני אומר את זה גם לעצמי, כמה שאתה מצטער וכמה שאתה כאוב, הקדוש ברוך הוא מצטער יותר ממך. והקדוש ברוך הוא כואב יותר ממך. כואב לך? לא משנה מה כואב לך, שתדע לך, הוא כאוב לא פחות ממך. הגמרא אומרת שיהודי סובל. הקדוש ברוך הוא מאוד רגיש לילדים שלו. ושיהודי סובל, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, אומר, אני סובל, תעזרו לי. זה השם אומר את זה. אם הוא יראה אותך בצער, יראה אותך בוכה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני גם סובל עכשיו יחד איתו, תעזרו לי. מישהו שאל אותי לפני כמה שבועות על הילדה שלו. הוא אמר, כבוד הרב, אני, אתם יודעים, יש פה שיעור חינוך ילדים ביום חמישי. אז הוא שאל אותי, הילדה לא עושה מה שאני רוצה, ילדה בת ארבע, היא לא מבינה הרבה, יש לה כבר שכל. ילדים בני ארבע, יש להם שכל.
איך אני יודע שיש לו שכל? כשהוא רוצה משהו הוא בוכה, איך הוא יודע לבכות? יש לו שכל. והיא בוכה, והיא לא עושה מה שאני מבקש ממנה, להעניש אותה או לא להעניש אותה? אמרתי לו, כמובן שלא מענישים ילדה בת ארבע כמו שמענישים ילד בן תשע, אבל גם ילדה בת ארבע צריכה לקבל עונש, היא צריכה לדעת שיש כללים בבית. אני יכול לקחת לה את המציצה שלה, יכול לקחת לה את הסוכריה שלה, גם יכול לשים אותה בעונש, היא לא עכשיו לא מקבלת את המשחק, או בעונש בחדר כמה דקות, לא משנה מה, אבל עונש היא צריכה לקבל. אז הוא אמר לי, אני כל כך אוהב אותה, אני לא יכול. אני אוהב אותה, אני לא יכול לעשות, לא יכול לראות אותה בוכה. לא יכול, מה אני אעשה? משוגע עליה. לא יכול להציק לה. אבל בסוף כנראה הוא יפנים, וכנראה היא עשתה משהו לא בסדר, והוא יעניש אותה. הוא הכניס אותה לחדר, והיא כנראה יושבת בחדר ובוכה. הוא אומר לי, אתה מאמין לי? היא יושבת בחדר ובוכה, ואני נקרע. אני יודע שזה החינוך שלה עכשיו, ואני יודע שאני חייב לעשות לה את זה עכשיו, אבל אני נקרע. יכול להיות שהילדה הזאת בתוך החדר, עכשיו שי שהיא נמצאת שם, יכול להיות שהיא מאוד כועסת, איזה אבא יש לי, איך הוא עשה לי את זה. אבל אם היא הייתה יוצאת רגע אחד מהחדר, היא הייתה הולכת לאבא שלה יוסי, והייתה רואה כמה הוא נקרע עכשיו. אני נקרע בשבילך עכשיו. היא הייתה מנשקת אותו 1,000 נשיקות. ויותר מזה, היא גם הייתה מבינה, דוד, שאין יותר טוב ממה שאבא שלה עשה לה. אבא שלי נקרע והוא בכל זאת עשה לי את זה. הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אני סובל לראות אותך סובל. תעזרו לי. דוד, ואם בכל זאת, תקשיב לי טוב דוד, אם בכל זאת הוא עשה את המהלך הזה שהוא עשה לנו עכשיו, מהלך שאני אולי הייתי אומר, אני לא רוצה את המהלך הזה, לא טוב לי, לא טעים לי. הייתי מעדיף מהלך הרבה יותר יפה, ואם הוא בכל זאת בחר במהלך הזה דוד, אז תבין שהמהלך הזה הוא המשמעותי ביותר לחיים שלך. זה הכי טוב לך עכשיו. כי זה שכואב לו ונצבד וזה מכאיב לו, הוא עשה לך את זה. זה המהלך הכי יפה שיכול להיות לך עכשיו. הצרה הזאת, הקושי הזה שלך עם הילדים, לא משנה מה. שאתה לא יודע איך אתה הולך אפילו לצאת ממנו עכשיו, איך אני יוצא מזה? איך אני מחתן את הבת שלי עכשיו? איפה השידוך שלה? תזכור, אבא שלך נקרע עכשיו. אתה לא מחתן את הבת? אבא שלך נקרע בשמיים. תחשוב כמו שהוא אומר לך, תחשבו שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. אני אומר לכם הכל ממקורות של חז"ל, אני לא בודה מהלב שלי. תחשוב עכשיו שהקדוש ברוך הוא בצרה שלך, לוחש לך, תאמין לי בן יקר, אני יודע מה אתה עובר. תאמין לי בן יקר, אני מה זה מרגיש את הכאב שלך. תחזיק חזק אלירן, זה רק בשבילך כל המהלך הזה. אני עושה אותו את הכל. תחזיק לי חזק, אני גם כואב לי כמוך. תחזיק חזק כי זה רק כל הצער שאתה עובר עכשיו בתקופה הקשה. עם אשתך, עם הילדים, עם השכנים, בעבודה, עם הפרנסה, עם הילד, עם השידוך שמתעכב. תחזיק חזק, זה רק נטו, נטו ילד, זה נטו בשבילך. נטו בשבילך. שי, על הווייז אנחנו סומכים? סומכים על הווייז, לא? למה אתה סומך על הווייז? למרות שהוא טועה לפעמים, משה. למה אתה סומך עליו? כי מה לעשות, הוא יותר בקי ממך, והוא יותר מעודכן ממך, והוא גם יביא אותך לדרך הכי קצרה, בדרך הכי קצרה שיש, הוא יביא. מפה יש לך גם מסלולים. איזה מסלול אתה בוחר? גם אני אתן לך לבחור מסלולים. אני אביא אותך למסלול הכי קצר שיש. אנחנו השבוע נסענו לראות קצת את הציון של הבבא סאלי עליו השלום. אני התרגשתי להיות שם באמת, זה לא משהו רגיל.
כל הרבבות האלה שנמצאות שם דוד, לבן אדם אחד, למעלה מ-35 שנה, וזה רק גובר, בן אדם אחד עשה את כל זה. לעמוד להסתכל על זה, להגיד ריבונו של עולם, כמה אהבת את האדם הזה. הוא נפטר ואתה לא שוכח אותו. והווייז שם כנראה בדרך, ווייז קשר, כן? לא זה, יש ווייז קשר. ולנהג יש ווייז קשר. זה קונים ווייז, רק ווייז, בלי כל הקשקושים של אייפונים וזה. ושם אני חושב יעקב היה בדרך שיהיה בריא, ופתאום הווייז אומר ימינה, לפני נתיבות ימינה או אחרי נתיבות, אני לא הייתי שם שנים. ואז יעקב אמר, מה ימינה? נתיבות זה ישר, מה ימינה? אז שאלו ברכב לשמוע ליעקב או לשמוע לווייז? אני אמרתי להם לשמוע לווייז, מחילה יעקב, כן? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ובאמת עברנו דרך המושב הזה וקיצר לנו את הדרך אולי ב4-5 דקות. יעקב אמר וואי, התפלא יעקב, לא האמין, אבל ככה זה היה. הוא מכיר יותר טוב ממך, הוא מעודכן יותר טוב ממך, הוא יקצר לך את הדרך. תגיד לי צדיק שלי, באמת אני שואל, אם לווייז, על הווייז אנחנו סומכים שהוא יבחר לנו את הדרך הכי נכונה שיש, על הבורא יתברך אנחנו לא סומכים שהוא יבחר לנו את הבחירה הכי טובה שיש? זה לא נראה, זה נראה דרך המושב, זה נראה לא ברור, למה מכאן כולם נוסעים ישר, למה רק אני ימינה? אם על השם, אם על הווייז אתה סומך, על מלך העולם אתה לא סומך? אתה יודע מה זה מלך העולם? אם נתחיל להסביר עליו עכשיו, אתה יודע מה זה, רבותיי, מערכת העצבים, אתם יודעים מה זה מערכת העצבים? אין זמן עכשיו לדבר על זה, זה בקצרה, האצבעות שלי, הידיים, הראש, כולכם, גם אתם קיבלתם את זה. אדם יוצא לאוויר העולם, אלקטרודות בגודל של חיידקים. הקדוש ברוך הוא חילק אותם בכל הגוף, מיליונים. ומה זה עושה? זה פועל שאם אני נוגע לך עכשיו מכה קלה באצבע, אז יש פה עצב, העצב הרגיש את זה. מה עושה העצב? הוא מעביר עכשיו את התדר הזה עד למוח. המוח מעבד את התדרים של העצב, כאילו יש שם אנשים ומפעלים. ומה קורה עכשיו יוסי? והמוח מאשר את התדר ומחזיר לו חזרה לאצבע, כן, תרגישי, זה כאב. עכשיו תראה, לירן, כל מה שאמרתי לך עכשיו שקיבלת, שלא אתה חלילה, שאדם קיבל מכה באצבע, זה הלך למוח וחזר, שקיבלת את המכה זה כבר אחרי הכל. זה עבר, זאת אומרת, נגעתי בך, זה הספיק ללכת למוח ולחזור. יש מישהו בעולם שהוא טכנאי של כל תחושות הכאב שלנו גם. הוא תכנת את הכאבים אפילו בגוף. אני ישבתי עם הילדות שלי בשבת, וקצת הסברתי להם מה זה נוירולוג. תדע, מה זה נוירולוג? את יודעת מה זה נוירולוג? שאלתי את הבת שלי. אמרה לי, מה זה? אמרתי לה, זה רופא שהוא למד את תורת העצבים. אז היא שאלה אותי, מה זה אדם עצבני? תדע, לא עצבני. עצבים זה לא עצבני. זה נקודות רגש שבגוף מרגישות. אז אחת הילדות שאלה, אבל אבא, מה זה רומוטולוג? ראינו בבית חולים רומוטולוג. יש נוירולוג, מה זה רומוטולוג? אז אמרתי לרומוטולוג, זה אחראי, הוא למד את תורת השרירים. הוא למד כל שריר, מה הפעולה שלו, והסברתי להם איפה נמצא שריר, ואיך הקדוש ברוך הוא חיסה את הידיים שלנו, את השרירים שלנו בגידים ועל הגידים, הוא הניח גם עור, הוא עטף את זה. עור ובשר תלבישני ועצמות וגידים תשוחחני. הקדוש ברוך הוא תחשוב, לקח גידים, קח שרירים, עטף אותם עם עור יפה, שלא יראו, זה לא יפה, יותר לך היינו מסתובבים שרירים בלי עור. אתה יודע איך היינו נראים? זה לא כך יפה, לא יודע אם היינו מתחתנים גם בצורה כזאת. זה לא יפה. אז הוא עטף את זה בעור. והראיתי לבת שלי, את רואה את הירוק הזה, זה צינורות קטנים. ובתוך הצינורות האלה עוברים נחלים של דם אל הלב, הוא מחזיר חזרה את הדם עד הציפורן. בתוך הצינורות האלה. וזה יופי.
אז שאלה הילדה הגדולה, ומה זה קרדיולוג? אמרתי לה, קרדיולוג זה משהו אחר. הוא למד מה זה לב, איך פועל לב, איך עובד לב. אני רוצה להגיד לכם, זה פלא פלאות. כל רופא, אני מסתכל, הוא למד 40-50 שנה, על איבר אחד שהבורא יתברך המציא. השני לא יודע כלום על הלב, הוא יודע רק על העצבים, וגם יש לו עוד הרבה שאלות על העצבים. כל רופא הקדיש 50 שנה בין לאיבר אחד, של הטכנאי הגדול. לווייז, על ווייז אתה סומך, על זה שעשה את כל המנכ״ל היפה הזה, מעליו אתה לא תסמוך שהוא בירר לך את הדרך הקצרה ביותר שיש בעולם ליעד שלך. הווייז הביא אותי עד הציון, את הרגליים שלי, הנה הקבר, בבקשה תרד. קדוש ברוך הוא לא יביא אותך עד היעד בדיוק. זאת הדרך הקצרה שלך. יכול להיות האישה הזאת, אם הוא בחר לך אותה, רק איתה אתה תגיע לאן שאתה צריך להגיע, רק איתה. ואם תחפש דרכים אחרות, אתה תקלקל ותפסיד. רק איתה. רק עם הילדים האלה, רק עם הילדה הזאת שהיא מתקשה קצת, רק דרכה. רק דרכה יש מישהו שחשב על זה, וברר לך את היעד הזה. לא יודע מה כל אחד עובר. אבל אני מבטיח לכם, תצאו החוצה, תסתכלו לשמיים. קשה לך? אתה עובר תקופה קשה, תסתכל לשמיים, תדע לך, השם יתברך בוכה איתך ביחד. אתם שומעים אותי? הוא בוכה איתך ביחד. כואב לו, הוא נשרף כמוך יותר ממך. כי לילדים שלו, הבורא יתברך לילדים שלו, יש לו רגשות. הוא מרגיש. כואב לו שהילדים שלו כואבים, הוא מרגיש. אבא, למה שאתה עובר עכשיו, לא משנה. כל אחד עובר איזה משהו, קטן, גדול. השם יתברך, איפה שתהיה? השם יתברך, מצבט, כואב, וחושב עליך כל הזמן. כל הזמן. צדיק שלי אתה. תסתכל לשמיים ותדע שהוא עכשיו, חבל שאני לא יכול לפתוח לכם את השמיים, חיים. חבל, אבל זאת התמונה, רבי חיים. כואב לך? תדע לך, עכשיו הוא בוכה איתך ביחד. כואב לו. אבל הוא אומר לך, תדע, אני נמצא מאחורי הדלת. אני, מה זה נצבט? אני נקרע. אבל זה הכי טוב בשבילך, תחכה לי קצת. אולי בדוגמאות אנחנו נבין את זה יותר. הבת שלי, שתחיה, זוכר, נסענו פעם עם הכל אל איזה טיול. יכול להיות, אני לא יודע. מתקשרים אליי ואומרים לי שהילדה נפצעה קצת. אולי באמת זה אותו מהביטול תורה, כנראה התורה חשובה בשמיים, כנראה לא היה הרבה, לא היה תורה, לא יודע. אז עזבתי את האברכים ונסעתי לשתי, אמרה לי, תבוא מהר, כך וכך. אני מגיע, נפתח לה ראש. היא קיבלה מכה בשפיץ הזה של הקיר, וכל המצח שלה נפתח ממש, אבל הייתי יכול לראות ממש חוץ גבותכם מה שבפנים. קודם כל זה פלא פלאות, שם ראיתי דבר פלא, שהיא נפתח לה הראש כאן, ככה, עד העין, ממש, ואמרתי, בונו של עולם, היום הבנתי למה יש מצח והעיניים תחת המצח, עכשיו הבנתי. אם העיניים היו בגובה של המצח יוסי, אדם המקבל מכה הולכת לו העין. אבל תמיד מה עשה הקדוש ברוך הוא שלא יקרה משהו לעין שלך? העין שלך מאוד חשובה, היא דומיננטית. מי שחלילה לא רואה חשוב כמת. אני אשמור לך עליהם, אל תדאג, אני סידרתי לך שכחה קטנה. דוד גם על זה חשבו. ואני מגיע לשם והפלסטיקאי אומר, חביבי, תכניס את המהר לניתוח, זה לא פשוט. צ'יק צ'ק, חייב עכשיו. היא נכנסה, נכנסו אולי איזה 3-4 רופאים ועוד איזה צוות של אחיות, עוד 6 אחיות אולי. אני מספר לכם את הסיפורים האלה, מה זה? עוד לא התחלתי את השיעור, נראה מתי נגמור היום. והיא עומדת לידי ואומרת לי, אבא, אתה תשמור עליי. הם רצו להרדים אותה, הם ניסו להרדים אותה בכל מיני דרכים, קצת תפסו לה את הידיים, ואמרה לי, אבא, תשמור עליי. אבא, אל תיתן להם.
אמרתי לה, אני שומר עלייך. אמרה לי, אם אתה שומר עליי, אל תיתן להם שיגעו בי. ומצב לא קל, אליהו. הילדה בוכיה, ילדה בת 8, בת 7. העיניים שלה נשואות רק לאבא שלה, ואני צריך עכשיו לשחרר אותה ולהגיד לרופאים, קחו אותה. היא אומרת לי, אבא, אתה אמרת שתשמור עליי. הם תופסים אותה והם מרדימים אותה. זה באמת היה לי קצת קשה, זה כאב לי בלב. ויצאתי החוצה, באמת הייתי קצת שבור אפילו. כאב לי לראות אותה ככה, היא עברה טראומה קטנה. אבל תגיד לי באמת, שי, אני שואל, בן, אמיר, אני אבא רע? לא אבא רע? יצאתי קרוע לגזרים. מה עברה המסכנה הזאת? אבל הייתי חייב לאפשר להם לעשות את זה. אני אבא שלה? אני הכי דואג לה. אני נקרע בשבילה בחוץ, נקרע לגזרים. אבל הייתי חייב לאפשר להם לעשות את המהלך הזה. אמיר, אתה מבין אותי? יש אבא בשמיים, הוא הכי אוהב אותך, האהבה של הקדוש ברוך הוא לבנים שלו, היא יותר ממה שאני אוהב את הבן שלי, ואתה אוהב את הבת שלך שתחיה, או את הבן שלך שיחיה. הוא אוהב אותנו יותר. ואם בכל זאת הוא החליט שיהיה איזה מהלך קשה בחיים, קצת קשה, לא קל, תדע לך, זה אחרי הרבה כאבים והרבה מחשבה, והוא נקרא, והוא בכל זאת חייב לאפשר את המהלך הזה, זה בשבילך עכשיו. כל אחד פה שיושב יחשוב מה הוא עובר, אני לא יודע כל אחד מה עובר. הרבה סיפורים יש. תחשוב רגע עליי, מה אני עובר עכשיו? מה פועל השם עליי עכשיו? הוא כואב אותי, הוא דאג לי, והוא חשב על זה ממש ממש ממש, והוא הבין שאין ברירה לתת לי את המהלך הזה, זה המהלך שיפתור לי את כל הבעיות שלי, ויביא אותי למקום הכי טוב שלי. אתה יודע, יעקב, רבותינו הקדמונים כתבו, למה הקדוש ברוך הוא המציא אהבה ככה עזה בין אבא לילד? אנחנו רואים את הילדים שלנו, אנחנו נקרעים. זה החיים שלנו. למה הוא המציא אהבה כזאת? הקדוש ברוך הוא חיים המציא אהבה כזאת, שאתה תוכל להבין כמה הוא אוהב אותך. איך אני יכול להסביר לך בין כמה אני אוהב אותך? שאתה תרגיש מה שאתה מרגיש לבן שלך, אתה תרגיש קצת מה השם יתברך אוהב אותך. אם לא הייתי ממציא אהבה כזאת בעולם של אבא לילד, אתה לא היית יודע, משה, כמה השם אוהב אותך. רק בשביל זה הוא המציא את האהבה לבן שלך, שאתה תראה אותו ואתה תשתגע. למה? בוא תלמד כמה אני אוהב אותך. בוא תרגיש איזה רגשות אני יש לי אליך, מה שאתה עובר. אתה כואב על הבן שלך שקשה לו, שהוא מקבל זריקה בטיפת חלב? איך קשה לך? אבא סנדק להעביר את הבן לידיים של המוהל, זה רגע שאני נמצא בהרבה בריתות. הרבה אבות מורידים דמעות, ויש אנשים קשה להם להוריד דמעות, הלב שלהם בוכה לראות את הילד שלהם עכשיו צורח. ושם הקדוש ברוך הוא אמר, אני מבקש שאתם עושים ברכת המזון, אל תגידו שהשמחה במעונו בברכת המזון. בחתונה שלך תגיד, נברך שהשמחה במעונו, יש שמחה בשמיים. בברית מילה, אל תגיד, למה? אתה בכית עם הבן שלך? גם אני בוכה עם הבן שלך. הוא בכה היום, אל תגיד השמחה במעונו, קשה לי. אני לא שמח בשמיים, אני שמח שעשת ברית מילה. אני שמח, אין כמוך בעולם אדם שעשה ברית מילה לבן שלו, לא משנה מי אתה. אתה הסכמת לעשות ניתוח רק בשביל השם יתברך. אבל אני כאוב. אני מה אני כאוב? אני כאוב שהבן שלך עכשיו כואב לו. חתכו לו בבשר עכשיו לצדיק הזה. אל תגיד שהשמחה במעונו. זאת נקודה ראשונה שאנו חייבים לבאר אותה, לברר אותה. רק שנזכור מה שאנחנו עוברים, כמה אנחנו חשובים להשם יתברך. אלירן, אתה חשוב לו, אבאלה? כן או לא? כמה אתה חשוב לו? יותר ממה שהבן שלך חשוב לו, ככה. ככה בדיוק, אבא לי, אתה כל החיים הולך עם זה. יותר חשוב לו, יותר מה שהבן שלך חשוב לו, צדיק שלי. יותר. יופי. אז ידידים, אני שמח לבשר לכם, יש לנו אבא גדול, שאוהב אותנו, ורוצה רק לעזור לנו. זה אבא היחידי בעולם, אנחנו שרוצים לעזור לילדים שלנו. סוף סוף יעקב, אנחנו גם רוצים שיחזירו לנו משהו.
אני עזרתי לך שאני אזקן, אתה תבוא, אתה תבקר אותי, אתה תלך, אתה תכין לי כוס קפה, אני שווה רגל על רגל, נגיד לך בוא רגע, תלך רגע, לך תקנה לי, תביא לי. הקדוש ברוך הוא זה אבא היחידי בעולם שרוצה לעזור לך, הוא לא מבקש כלום. שום דבר. וזה אבא יש לנו רוני. האמת, אני אגיד לכם, אפילו אני מתחזק, איזה כיף. אני שמח, אני גם צריך את זה. עכשיו נקודה שנייה, אתם רושמים? נקודה שנייה עכשיו. נקודה שנייה, שי, תזכור טוב. אין שום דבר בעולם רועי אבאלה. אין שום דבר בעולם הזה, כל העולם היפה הזה. הוא ענק העולם. דוד, העולם ענק, אתה זוכר שישבנו פעם וחשבנו כמה הוא גדול? אין דבר בעולם הענק הזה, אחד, שנעשה בהפקרות. אחד. שנעשה בטבע ללא מחשבה. אין דבר כזה כאן בעולם הזה. אין ציוץ של ציפור, אומר הבעל שם טוב. ציפור ציצה, אמרו לה לצייץ. עברת ושמעת את הציוץ, אמרו לך תעבור, תשמע את הציוץ. אין דבר בעולם הזה שנעשה בהפקרות. אין. קיבלת דוח, יש אדם לא מבין את זה. הוא חושב שזה מזל רע, הוא צועק איזה נחס, ולמה דווקא אותי ראה השוטר, היה בדיוק מישהו לפניי, למה אותו לא תפס? זה דוח, הוא קיבל דוח. זה לא אמונה. זה לא אמיתי. אמיתי זה איבדת שטר של 200 שקל, נפל? נפל. תדע לך, גזרו עליך שיפול לך 200, זה לא שלך, וגזרו על פלוני אלמוני שיעבור ויקח את 200, זה שלו. כתבו, אתה תפיל 200, והוא ייקח 200, זה שלו, כך כתבו. לא היה לך חור בכיס סתם. לא. דוד, בסדר אבאלה? אין משהו סתם. מישהו לפני כמה זמן איבד 300 שקל, אמרתי לו, תקשיב צדיק שלי. כתבו לך שתפיל, ויש מישהו שצריך למצוא את זה, אין לו אולי שבת, אני לא יודע. כך כתבו לו. אבל שנזכור דבר אחד, אין בעולם דבר אחד שהוא בהפקרות. רבי אהרון פפויפר, עליו השלום, הוא היה אב בדין בקהילת מערשה, ביונסבורג. הוא פעם ראה קלה בצער, אמרו לו, יש פה קלה בצער. אמרו להם, למה היא בצער? הסתכל, אמרו לו, היא מתחתנת, היא השתתחה עם מישהו, נוהגים אשכנזים בהרבה מקומות להעניק לו שעון זהב. לא כזה, זה שלי של 50 שקל. הם 60 שקל. אבל הם שלהם, אני לא יודע, אולי זה קצת יותר יקר, אני לא יודע. 200, 300, 400, אתם מבינים. עזוב, אני לא אכנס אתכם, אתם נצחו אותי בזה. והוא ראה אותה, אמר לה, קלה, מה יש לך? אמרה לו, אני מתחתנת. וכל החתן מקבל שעון זהב. אני לא מקבל, אין לי איך לתת לו שעון זהב. מה אני אעשה בבורד שכולם יבואו, והוא יחכה לראות, תקבל את השעון זהב שלו? אין לי! כבוד הרב, מה אני עושה? הוא היה לו שעון זהב, חדש. הוציא אותו, אמר לגברת, איזה צדיק היה רבי אהרון. אמר לה, זה שלך, שיהיה לך מזל טוב. הוא נתן לה את זה, איזה חיוך. האמת, אני מאמין שלראות חיוך של קלה מסכנה שסובלת, זה הרגשה, עזוב את השכר בעולם הבא, שי. הרגשה ששימחת קלה, זה גדול יותר $1,000 שעון של מייקל קורס, נכון? אתה רואה, אני גם יודע. ותשמע, הוא חוזר לחוץ לארץ, הוא חוזר ללימונסבורג, הוא נכנס בנמל התעופה, הוא אמר, אני צריך שעון, זה אתה מכובד. נכנס לקנות שעון שם בנמל התעופה, לא יודע איפה הוא נכנס, חנות שעונים, לא יודע איפה הוא נכנס. הוא בוחר שעון זהב, ואומר לו המוכר, אתה קונה המיליון שלנו. אתה קונה המיליון, מגיע עליך השעון הזה בחינם, תיקח אותו. אתה רואה? הכל מושגח. אתה תיתן, אל תדאג. אתה שעון זהב, אין הפקרות בעולם.
אני אמצא לך את זה בשעון המיליון, אני אמצא לך את זה במשכורת שלך, אני אמצא שמישהו יבוא ויגיד לך, תשמע, אני רוצה עבודה פה של גבס, לא משנה מה. אין הפקרות בעולם. אין משהו סתם, נתת שעון ונגמר, דרכת ונגמר, איבדת, אין! הכל עד השמיים, בדוק, מנוסה, מדוד, נקי. אין דבר בעולם שהוא מופקר, אין. אני זוכר, אחד האברכים שלנו, בקצרה נספר, כי יש לו עוד הרבה מה להגיד לכם, אני אדבר קצת אולי מהר. אחד האברכים שלנו באמת היה לו איזה מחלה לא עליכם בראש וכו' וכו', וחיפשנו מנתח. סיפרתי לכם איזה פעם שעשינו התרמה לבית הכנסת. ובקיצור, הגענו לפרופסור שושן ואמרתי לו, זה יפגע בך אם אני אתייעץ עם פירר? אני חייב לשאול אותך, אולי קצת הרופאים לפעמים, שאתה הולך לבדוק אצל רופא אחר, זה נוגע לו קצת בכבוד שלו, אין מה לעשות, מה, אני לא טוב? אז איך תחפש אצל אחרים? אתה מכיר את זה, שי? מכיר את זה. אז אמרתי לו, זה יפגע בך אם אנחנו נתייעץ עם פירר? אמר, תנסו, לא מפריע לי, אני לא יודע אם תשיגו אותו בכלל, שמעתי שהוא בחול. האמת, ניסינו לבאר, לא מצאנו אותו. אי אפשר היה להיכנס אליו, היה לחוץ, והופ, נסע לחול. שבוע לאחר מכן הגענו לפרופסור, ואמרתי לו בצער, טוב, אנחנו צריכים לקבל את דעתך, בוודאי, לא התייעצנו עם פירר. לא מצאנו אותו. אומר, אתה רוצה לשמוע משהו? אמרתי לו, כן. אמר, אני הייתי השבוע בחול, עליתי למטוס, אני יושב. מי יושב לידי? פירר. אומר, אתה רוצה לשמוע עוד משהו? אני פותח את המחשב שלי, צילומים של מי עולים במחשב? של התלמיד שלך. אני מעולם לא דיברתי איתו, ואמרתי לו, אתה פירר, נכון? אמר לי, כן. אתה יכול לתת עין על אולי דיאגנוזה קטנה על מה שעובר פה במחשב? אמר לי, כן. הסתכל, 1, 2, 3, אמר לעשות ככה את הניתוח. אמרתי, ריבונו של עולם, כמה אנשים יש בעולם? מיליארדים. כמה פירר יש בעולם? אחד. כמה שושן יש בעולם? אחד. כמה מקומות, עזוב, כמה מקומות במטוס יש? 200, 250. איך הם ישבו אחד ליד השני? בונו של עולם בשבוע הזה. אתה יודע מה? אני הולך איתכם בסדר, אם ישבו אחד ליד השני, לא יודע איך. תחשוב, אם קנו כרטיס, זה מספר, זה A, לא יודע, 26, זה 26 B. המנתח שלנו מחליט לפתוח את המחשב, יש לו, אני חושב, עשרות ניתוחים, והניתוח הזה דווקא עולה על הצג. זה הסתברות של יותר מלזכות בלוטו. מה שאני רוצה להגיד, שהעולם הזה, בואו נסכם כולנו, זה ספר נפלאות אחד גדול של השגחות, ספר השגחות אחד גדול. רק תפתח ותקרא. העולם הזה, אתה יוצא החוצה, זה ספר השגחות אחד גדול. תפתח, תקרא, לא צריך עוד כלום. כל היום השגחות, מהבוקר עד הערב, שעה, שעה, דקה, דקה, שנייה, שנייה, מיליוני השגחות, ברגע לכל העולם. איפה יש דבר כזה, ריבונו של העולם? אני חייב לספר לכם משהו, תשמעו. יש אברך אחד בבני ברק. אולי קצת עם הסיפור הזה נכיר את הקדוש ברוך הוא יותר. שמע רועי, יש אברך אחד בבני ברק, שלא הלך עם גידול הבן שלו, מום מאוד קשה בלב. התייעצו מה לעשות, 1, 2, 3, 4, תיסע לארצות הברית, בארצות הברית יש את מנתח מומחה לדבר הזה, לארצות הברית. אספו כסף, כסף רב, לטיסה הזאת, לניתוח הזה. לקחו את הילד, עלו איתו למטוס, האמא, האבא, טיסה לארצות הברית, הם מגיעים לקליניקה של המנתח, ויושבים, ישנו לילה לפני, הגיעו לקליניקה, ומסתכלים על המזכירה, המזכירה אומרת להם, תמתינו רגע, מסתכלים על המזכירה, ורואים שהיא קצת משהו מוזר אצלה, לא מוצא את עצמה, הם לא מדברים אנגלית, הם לא מבינים מה היא אומרת,
רק רואים שעם השפופרת היא מאוד לחוצה. איך יכול להיות? איך יכול להיות? הם לא מבינים כל כך. עמד שם איזה מישהו, אם זהו אותו, הוא היה יהודי. אמרו לו, אתה דובר אנגלית, אתה יכול להסביר לנו מה היא אומרת? הוא שם קצת אוזן, הוא אומר, אני שומע שהיא מתווכחת עם המנתח, והמנתח לא רוצה לבוא. פיקוח נפש, הילד הזה, כמה ימים סכנת נפשות, זה מום בלב, הוא לא יכול להחזיק הרבה. מה זאת אומרת הוא לא רוצה לבוא? אז היא אומרת לאותו יהודי, תגיד להם, אני מתביישת להגיד, אבל כנראה על פי בדיקות שעשו ממצאים שמצאו עוד מום נדיר שלא ידענו שיש אותו בלב. ועל המום הנדיר הזה, שזה ניתוח מאוד מסובך ומתוסכל, הוא רוצה עוד $100,000. עכשיו, לא רק שהוא רוצה עוד $100,000, הוא רוצה את זה תוך שעה. אם לא, יש לו בלילה, הוא מפליג לאיים הקריביים לחודש. מה זאת אומרת? אתם אומרים לי $100,000, אני אביא $100,000, אני לא יודע איך אספתי את הכספים האלה, מאיפה אני אביא סכומים? ועוד שעה? המתורגמן עם המזכירה, הוא עם המזכירה, צעקות. היא אומרת לו, דיברתי איתו עוד פעם, אני אומרת לך. הוא לא רוצה לשמוע. הוא לא ידע מה לעשות. פתאום נפל עליו כרעם ביום בהיר. הילד, האישה מתחילה לפקוד בצד, קורא תהילים. מה עושים? מה עושים? מה עושים? מה עושים? ודי, תחזרו לבית אם לא. אין מה לעשות פה. והילד, מה עם הילד עכשיו, מסכן הזה? אומר האבא למתורגמן, אתה מהאזור פה, אתה מכיר אולי מישהו עשיר שישמע את הסיפור שלי, ייתן כסף? אמר לו, תראה, יש פה מישהו 20 דקות הליכה, במונית זה 5-10 דקות, הוא עשיר, יש לו חבילה, חבילה זה אחוזה, אתה נכנס, כבישים, תעשה את המזל שלך, מה אני אגיד לך? אמר לו, אתה יכול לבוא להראות לי לפחות איפה זה? אמר לו, תראה, האמת, אני פה עם אמא שלי, אני לא יכול לעזוב אותה לבד, אבל בוא אני אצייר לך עם דף, איך אתה הולך, אתה נוסע, שתדע לאן להגיע. הוא אומר לי, מה את אומרת, אני אלך או לא אלך? אלך או לא אלך? אלך או לא אלך? אמרת לו, תלך, מה יש לנו להפסיד? הילד הזה עכשיו מה יהיה איתו? שלא ימות לי בידיים חלילה. הוא יוצא עם הדף, הוא לא דובר אנגלית, הוא יוצא עם הדף, רחוב 234, בקיצור, הוא מגיע, רואה מקום עם שערים גדולים מאוד, והוא מצלצל באינטרקום. מצלצל באינטרקום, שומע איזה מישהו, כן, אומר, אני אברך, אומר להם, אני אברך מארץ ישראל, מבני ברק. פתחו לו את השערים, נפתחו השערים, הוא מספר שהוא הולך כבישים, שאמרנו, זה והוא, וימינה ושמאלה ותמרורים. מגיע, רואה פתאום איזה גנות ופרדסים מבהילים, הוא רואה טירה שהוא לא ראה מעולם. טירה. הוא מגיע שם והוא אומר, הוא רואה שתי שומרים, אומרים לו, כן, מה אתה רוצה? אמר להם, אני באתי לעשיר. מי אתה? אמר להם, אני אברך מבני ברק. מזמזמים, אברך מבני ברק. פותחים לו את הדלת. נפתחים הדלתות, הוא מגיע כבר לסלון, יורד איזה מישהו, ואומר לו, מי אתה? אמר לו, אני אברך מבני ברק. לקח מעטפה, שם לו ביד, והלך. אמר לו, רגע, תקשיב לי, אתה תלי מעטפה, אני רוצה להסביר לך, הוא מדבר איתו גם, הוא לא יודע כל כך, אני רק רוצה להסביר לך. זה בסדר, להתראות, עלה לרכב שלו ונסע. האברך נקרע לגזרים, הוא אפילו לא שמע אותו. הוא לא הבין אפילו מה אני רוצה. הוא פותח את המעטפה, אם זה לא היה סיפור כתוב מבעל הסיפור, הבגל בעל המסה, אני לא מספר לכם. הוא רואה שטרות שלמים של דולרים. הוא מתחיל לספור, הוא מתחיל לספור, פתאום הוא רואה בצד, לא, אל תספור, פתק $100,000. תשמעו טוב, תשמעו טוב. הוא לא מאמין למראה עיניו, מה היה פה, מה הלך פה, לא יודע. מסתכל על השעון, ב-4:30. ב-5 הוא הולך, מ-4 עד 5 הוא הולך, לקח מונית, הוא הגיע ב-10 דקות איחור, התקשרה המזכירה, אמרה למנתח, הוא מספר שם במעשה איך היא אמרה, I don't believable, המזכירה, אני לא מאמינה, $100,000 הבאת, מאיפה הבאת? אמר לה, הבאתי, עזבי, אשתו לא מבינה מה קורה בכלל, מאיפה הבאת את הכסף הזה?
$100,000, תקראי למנתח. ובשעה טובה בא המנתח, ניתח אותו על החיים טובים ולשלום, יצא בריא ושלם. אם אתם חושבים שפה נגמר הסיפור, הסיפור פה רק התחיל. תקשיבו לי טוב. הבן אדם הזה, הצדיק הזה, אברך מבני ברק, הם חוזרים הילד בשעה טובה, בריא ושלם לבני ברק, הוא ביום שבת עושה סעודת הודיה, עושה קידוש. בקידוש הוא מספר את הסיפור הזה כמו שאני מספר לכם עכשיו, איך הוא מגיע לשם, $100,000, והסיפור עם העשיר, והוא לא מתייחס אליו, ופתק. השתבח שם הבורא עולם. זה פלא. האמת, האנשים בקידוש לא יכלו כמעט להאמין לסיפור כזה, נראה סיפור מהאגדות. אמר להם, זה המעשה עליי. כל האברכים, כל האנשים שם השתגחו. חוץ מאברך אחד. היה אברך אחד שהיה עמום. כולם הלכו, אמר לו אותו אברך, אני יכול להחליף איתך שתי מילים? אמר לו, כן. אמר לו, מתי זה היה הסיפור הזה? אמר לו, השבוע. אמר לו, סוגיה, שבוע או לפני שבועיים, סוגיה שאני ואבא שלי שבועיים מתחבטים בה, אתה פתרת לנו היום. מה זאת אומרת? אמר לו, תגיד לי, שהוא שאל אותך מי אתה, מה ענית לו? אמר לו, אני עניתי לו, אני אברך מבני ברק. אמר לו, ואיך אמרת לו את זה? אמר לו, ביידיש. אני מדבר יידיש. הוא אמר, וואי, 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 וואי. אמר לו, מה קרה? אמר לו, תראה, אבא שלי, קוראים לו שלום מאיר יונגרמן. זה השם של אבא שלי. אבא שלי מנהל רשת של מוסדות בזיכרון יעקב. אבא שלי איש רב פעלים, אדם צדיק, ירא שמיים. העשיר הזה שאתה מדבר עליו, אבא שלי כבר חצי שנה איתו בקשרים, שולח לו אלבומים, שולח לו עלונים, שולח לו סרטונים, שולח לו דברים על המפעל שלו, מה לא שלח לו? והם מתווכים, זה טלפון חצי שנה. לפני 3 שבועות, אבא שלי מקבל טלפון שהעשיר אמר, כן, תבואו תקחו את הכסף, הוא לא אמר כמה, אבל כדאי לבוא, זה משהו מכובד. קבענו ביום שלישי בשעה 4 בצהריים. 4 בצהריים קבענו אצלו. אבא שלי ב3:15 יוצא מהמלון. אבא שלי נכנס למעלית, המעלית נתקעת. המעלית נתקעה. מנסים לחלץ את אבא שלי מהמעלית, אבא שלי נחלץ מהמעלית בשעה 3:50. ב4:30 אבא שלי מגיע לאחוזה, אומרים לו שבא לאחוזה כבר הלך. לאן הוא הלך? אני קבעתי איתו. אמר, הוא הלך. אמר לך, 4, לא באת. איפה הוא נמצא? שלחו אותו. הוא הלך עד המשרדים של אבא שלי. והוא הגיע לשם, כן, הוא הגיע לשם, והוא אומר לו, שלום, אני איחרתי את הפגישה, והנה אני. אמר לו, מה הנה אתה? היה כבר אברך, היה יונגרמן מארץ ישראל, בני ברק, בא לקח את הכסף. אמר לו, איזה? אני לא שלחתי אף אחד, זה אני. בסוף, מה התברר? ביידיש, אברך, אומרים יונגרמן. אתה רוצה להגיד, אני אברך? אני יונגרמן. כשהוא נכנס לשער, הוא אמר לבעל הבית, הוא שאל אותו, מי אתה? אמר ביידיש, יונגרמן, בני ברק. יונגרמן, זה שלום מאיר יונגרמן. ככה הוא הבין. אתה יונגרמן? תכניסו אותו. הוא נכנס לשער השני, מי אתה? אני יונגרמן פרום ישראל. יונגרמן, תיכנס. יצא בעל הבית, אמר לו, מי אתה? אמר לו, יונגרמן, אברך. שם לו את המעטפה והלך. הסתכל עליו האברך ואמר לו, תדע לך, אתה הגעת לשם למקום הזה בזמן הנכון? הגעת למקום הנכון? עם השם הנכון גם. הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה לך ילד בריא. זמן נכון, מקום נכון, שם נכון. הם הלכו לבית דין אחר כך בבני ברק, הם הלכו לרב זילברשטיין,
סליחה, זה היה 100,000 דולר סוף סוף שמגיע לי. אני חצי שנה פה תורח, עושה. אתה לקחת לי את 100,000 דולר. אין לי בעיה, מה שהרב יגיד. אמר להם, הרב, יש הלכה שאם עני בא לקחת ובא עני והקדים אותו, זה של העני שלקח. ככה השם גלגלו. העשיר שמע על זה, אמר לו, בגלל העוגמת נפש אתה עברת, הנה עוד שק בשבילך, קיבלת 120,000 דולר. זה סוף יפה, לא? אתה יודע את מי הכי, ממי הכי נהניתי במעשה הזה, אליהו? אתה יודע ממי? תגיד אתה. ממי הכי נהנית באמת בסיפור הזה? תגיד להם. לא. אני נהניתי לא מהמתורגמן. אני נהניתי מהקדוש ברוך הוא. הוא הכי יפה בסיפור הזה. אתה יודע, יש אדם חפר ספר, עלילה, אתה במתח עד סוף הספר, בסוף הספר, בסוף אתה אומר, וואי, איזה יופי שספר היה מתח עד הרגע האחרון. אבל כל זה בדמיון, הקדוש ברוך הוא מחבר ספרים במציאות. אתה יודע מה זה? לא בדמיון. כל יום השגחות, מיליונים, במציאות. רק הוא יכול, ורק לא מגיע השבח. משה, כמה כפיים מגיע לבורי העולם, לא? אהרון, כמה כפיים מגיע לו? איזה סיפורים מורוקים. היה מישהו לפני 200 שנה, כבר אמר, תדע לך, קראו לו רבי עקיבא, כל מה דעביד רחמנה לתו עביד. זו הנקודה השלישית שאני רוצה היום. אני לא יודע אם נספיק. אתם גם נראים לי קצת עייפים, אתם עייפים? אתם לא עייפים? אני עייף אבל. אז רגע, אני רוצה לסכם איתכם, אני רוצה לסכם איתכם. הנקודה השנייה מובנת, הנקודה השנייה, זה הכל בחיים האלה, שי, תזכור, הכל מושגח בהשגחה נפלאה. לכן אני מציע לכם, כל אחד שעובר איזה משהו, במקום שתתפלל על ישועה, תשמע לי, בן, כל מה שיש, במקום להתפלל על ישועה, תתפלל, ריבונו של העולם, תן לי אמונה. ריבונו של העולם, דוד, אל תבקש ישועה, תאמין לי, אם אין לך אמונה, אתה לא צריך ישועה. אתה תהיה האדם הכי שמח בעולם, האנשים בעלי אמונה הם אנשים הכי רגועים, הכי שמחים, הכי שלווים, טוב להם. תבקש אמונה, כי מי שיש לו אמונה, אין לו שאלות. מי שאין לו אמונה, אין לו תשובות. ככה זה. אלירן, ככה זה, אבא לצדיק שלי. יש לך משהו? ככה, מי שיש לו אמונה הוא עשיר הכי גדול בעולם. אני יחד איתכם. אני חושב שאני צריך את השיעור הזה פה יותר מכולם. באמת. הנקודה השנייה שהכל מושגח מהשמיים. והנקודה השלישית, יעקב, כל מדע עביד רחמנה, שי, תגיד, שבוע שעבר גם אמרו את זה, כל מדע עביד רחמנה, למה? לתו עביד. גדי, נכון? כל מה שהשם עושה בעולם, למדנו שזה מושגח. רועי, מה שיש לך עכשיו, זה הכי טוב בעולם, אהוב שלי. הכי טוב שיכול להיות. כל מדע עביד רחמנה לתו עביד. אני חושב, באמת, יחד איתכם, שזה המשפט הכי יפה בעולם. המשפט הכי יפה בעולם שאני מכיר, זה כל מה שעושה השם, טוב עושה. כל מה שאתה עובר עכשיו, אומר השאלה הקדוש, אם אתה תאמין שהקדוש ברוך הוא, את המאורע שעובר עליך עכשיו, הוא יהפוך אותו לטובה, הוא יהפוך לך לטובה. תזכור את זה. לא משנה מה אתה עובר. אם אתה תאמין שהוא לטובה, הוא יצא לך הכי טוב שבעולם. את לא מתחתנת עכשיו, זה צער לא להתחתן. ואת לא יודעת מה היית יכולה לעבור. למה השידוך הזה התבטא לי, שואלת? למה? יכולתי להיות עכשיו תחת החופה, גברת צדקת. יכול להיות היית מתחתנת, אולי עם הזיווג הזה איתו, לא היה לך ילדים, היית עומדת בזה? את רוצה שהוא ייתן לך? הוא ייתן לך אותו. היו אנשים, התחתנו תוך שנה, התגרשו, את רוצה? אני, מישהו בחופה אמר לי, אני רוצה שתכתוב בכתובה, לכבודה, בכתובה, 888,888. אמרתי לו, צדיק שלי, אתה יודע מה זה אומר? זה אומר חלילה שאם אתה מגרש אותה, אתה צריך לשלם לה את הסכום הזה.
כמה כסף יש לך? אתה מרוויח 28 לשעה. באמת? איך אתה כותב 888? מי ייתן לך? לא? לא, הוא אמר לי לא, זה הכבוד שלה. ואני תמיד אומר לחתנים, עזוב, אני לא מקריא את זה קודם כל. דבר שני, אני כותב 52,000, זה סגולה לבן. בן זה גימטריה 52, זה יפה. הוא רצה 888 לכבוד שלה, והם התגרשו תוך 4 חודשים. אז היא לא הייתה זיווג שלך בכלל, ואתה מבטיח למיליונים. גברת, יכול להיות שהוא לא חיתן אותך איתו, את לא היית מסתדרת עם אמא שלו, היית מתגרשת. יכול להיות ממנו לא היה לך זרע, את יודעת? חכי, החתן שלך אולי צעיר, עוד שנה יגדל, הוא מחכה שהוא יגדל קצת, יביא לך אותו. אבל הוא יעשה הכי טוב בשבילך. הוא יבטח, הוא יעשה לך את המהלך הכי טוב, אל תדאגי. זה אבא שלך. אני עם אבא שלי, הוא אומר לי, אל תדאג, אני דואג לך לקלה, אני לא הייתי דואג. אתה היית דואג? יעקב אבינו עליו ושלום, שלא היה לו שידוך. לקחו לו את כל הכסף. היה לו הרבה כסף, בא אליפז, לקח לו הכל. הסתכל יעקב אבינו, אמר, אני הלכתי להביא קלה. אסע עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. בונו של העולם, אני מסתכל להרים. מה זה להרים? אל תקרא להרים, אלא אל ההורים. אני מסתכל על אבא שלי ואמא שלי, אין להם לחתן אותי, אין להם כסף. אבא שלי אומר, אין לי כסף לעולם. מאין יבוא עזרי? מה זה עזרי? עזרי זה עזר כנגדו. זה השידוך שלי, מאיפה השידוך שלי בלי כסף? איך מחתנים היום חתן בלי שקל? פתאום אמר יעקב, עזרי, אשתי, מעים השם. עושה שמיים וארץ. מי שימציא שמש, ימציא ירח, זה גדול? זה גדול? זה יותר גדול מארטימסיה, נכון? הוא יכול לחתן אותי בארטימסיה. גם אני אכנס עם רכב, איזה רכב, חכו, תראו איזה רכב, אני נכנס. אין לי בעיה. גברת, הכל בזמן, הכל לטובה. אין רע, תזכרו את זה תמיד, זה חייב ללכת איתנו, אם לא נלך עם זה, זה בעיה, וצריך לדקלם את זה כל החיים, לדקלם את זה. כמה שתדקלם את האמונה יותר, אתה תהיה יותר חזק. אף אחד לא יוכל עליך, אף אחד לא ינצח אותך. אתה תהיה האדם הכי חזק בעולם, לא יכאב לך כלום. מי שאדם מאמין, זה האדם הכי חזק בעולם. אני בעצמי, שאני אומר לכם, אני צריך את הדיבורים האלה. עכשיו, התקופה הזאת, למה אני מספר לכם? אני גם עובר, התקופה עם הבית כנסת, אתם רואים, בעירייה, כל שנייה שמים לנו רגליים. ברוך השם. לפעמים אני יכול קצת לשבת ולהגיד ליעקב שיהיה בריא, יעקב, תאמין לי. די, אני עייף, 7 שנים. אספנו כסף, אוספים עוד, צריך עוד, אבל אספנו כסף. כבר חפרנו, עוד מישהו בשם רגל, עוד מישהו שם רגל. תעצור, עשית ככה, עשית ככה, מחר יש לנו עוד פגישה. אמרתי ליעקב, תאמין לי, מחר אני לא רוצה לבוא לפגישה. למה? אני אראה סתם, אני אצטער. זה שם לנו רגל, עכשיו מגרש כדורגל פה, אין לי בעיה, אבל עשו בגילו, בגודל 2 בתי כנסיות. אין לי בעיה, אני לא צרה, חלילה. אבל זה לקח להם 2-3 שבועות, אני מהחלון שלי רואה את זה. 7 שנים בית הכנסת, אנשים ישבו, תראה איזה תענוג. למה אתם עוצרים את זה? אבל עכשיו שאני מדבר איתכם את השיעור הזה, אני נרגע. למה אני יודע כמה שזה יותר יתעכב, זה יותר טוב, וזה לטובה. ויחזרו בגלל זה יותר אנשים בעלי תשובה, ויותר שמחה שם, ויהיה שלום, ויהיה נחת, ויהיה פרנסה שם. אני בתענוג. הם רוצים שיעקבו עכשיו, לא אכפת לי. תענוג לי. גם, אני באמת צריך את השיעור הזה גם בשבילי, גם אלירה, נכון? גם זו לטובה. כמה שיותר נשנן את זה, זה יותר יהיה בוורידים שלנו. דוד, הכל טוב אצלך? נכון, הכל טוב? באמת. כל מה שעובר, זה הכי טוב עכשיו. אין יותר טוב מזה. אני רק אסיים במעשה, ואתם הולכים לבית ותבקשו מחילה מהאנשים בשמי, בסדר? ראיתי שהרב בניהו, הרב בניהו שמואלי, במחנה יהודה, סיפר על בעל בסטה שהגיע אצלו. שמע? הגיע בעל הבסטה, ואומר לו, כבוד הרב, אתה חייב לעזור לי, יש לי בסטה פה במחנה יהודה, הייתה שנים, עושה פירות, כסף, זהב, עשיר! שכירות גבוהה, אבל לקוחות, בהתאם לשכירות, משתלם. לא יודע, בא איזה מישהו עכשיו פתח מולי, תאמין לי הרב, אם אני לא בעל תשובה, אתה לא יודע מה אני עושה לו. ומתחיל לדבר עם עולרים, ועם זה, ועם הוא.
אמר הרב בנאו, קודם כל, תפסיק להפחיד אותי. אתה מפחיד אותי. הדבר שני, איזה בעל תשובה אתה? אם הלב שלך נאכל כל היום ואין לך אמונה שהשם מפרנס, והשם דואג לפרנסה, מי שפרנס אותך עד היום ימשיך לפרנס אותך גם שבוע הבא, ולא רק שבוע הבא, גם שנה הבאה, אז אתה לא מאמין גדול. הוא כעס, הוא לא קיבל את הדברים של הרב בניהו. ואז אמר לו הרב בניהו, תשמע, אני אומר לך, לך תפתח חנות במקום אחר, לא משתלם פה, לא מצליח לך, חבל. הוא לא אהב את העצה הזאת, אבל הרב אמר, יאללה, אמר, נלך עם הרב. והלך פתח חנות ליד מאה שערים. פתח חנות ליד מאה שערים, היה בסדר, לא היה מציע. וכל המתחיל להגיד, לא יודע, שמעתי לו, שמעתי לו, לא יודע. אמר לי, ללך תדע, הוא לקח את החנות שם, מה עשה? אני עם המחשבות שלי גם. שמעתי לו, שיהיה בריא. אבל מה שימח אותו? הייתה איזו אישה אחת באמת גלמודה. אתה כל יום רדת אליו לחנות, אין לה מה לאכול. שתי מלפפונים, שתי עגבניות, שתי זה, שתי זה. אבל זה עשה לו טוב, למה? אני לא מרוויח פה, פחות המסכנה הזאת שיהיה לה מה לאכול. והיא אשריה, ראתה שיש לו לב רחום כל יום, שלוש מלפפונים, שלוש עגבניות. ככה זה, אמר לה, אפשר קצת זה, אפשר גבינה רק, כן, גבינה, תקחי גבינה, תהיה בריאה. יום אחד בא, אמרה לו, אני רוצה פיראוס. פיראוס את רוצה, אני יודע לך גבינה לבנה, עכשיו נהיה פיראוס. אבל, בסדר, מה נעשה יעקב? גלמודה, מסכנה, שתיקח, שתהיה בריאה, יאללה, לא מרוויחים עם אלה, פחות שילך למסכנים. יום אחד היא יורדת, אומרת לו, אני רוצה לדבר איתך קצת, אתה יכול לשמוע אותי? כן, אני סובלת, אני זה, אני, אתה יודע, רגליים, אתה יודע מה זה זקנים, נכנסים, רק פותחים את הדלת, עושים רעש, אני מתחוררת, לא חוזרת לישון בלילה, ואתה יודע, והשיניים, תותבות. והיא מספרת לו את כל הסיפורים, הוא כבר עוד שנייה אומר לה, גברת, תקשיב עם הפיראוס שלך והזה שלך. אבל הוא אמר, יאללה, מסכנה, אמר לה, סיימת? אמרה לו, אתה יודע איך אתה עושה לי טוב שאתה שומע אותי? אז תשמע אותי עוד קצת. תשמע אותי עוד קצת, תשמע אותי, בסדר, נו, גברת, רק תסיימי. אמרה לו, תשמע, אני, למה אני מספר לך? אני, יש לי דוד, יש לך דוד, יש לך דודים, תלכי לדוד שלך. אחי שם, הבת אצלי, אני אוכל את החשבוני כל היום. אמרת לו, לא, אתה לא מבין, מספר הרב בניהו. היא מספרת לו שהדוד שלה נפטר, והוא גם גלמוד. כן. היא אמרה לו, והוא השאיר לי ירושה $5 מיליון. ואני רוצה להגיד לך משהו, אתה בשנה וחצי הזאת, אתה היחיד ששמעת אותי. אני רוצה לתת לך את זה. אבל, בתנאי אחד, אתה הולך לרב בניהו שמואלי, אני רוצה שמה $5 מיליון האלה, אתה בונה לי חדר בישיבה. אם תעשה את זה, ותעשה אותי לזיכרון, $5 מיליון שלך. כמובן, הוא... כמה חדרים את רוצה? שום בעיה. הוא לקח את $5 מיליון, הוא נכנס לרב בניהו, הוא אמר לו, הרב, אתה זוכר את העצה שיעצת לי? אמר לו, כן, אני רוצה לתרום חדר לישיבה. אתה חדר לישיבה, אתה לא לך כסף. סיפר לו את כל המעשה. זה אני הרב, אני שמעתי לך. אני רוצה לבנות לצדיקה הזאת חדר בישיבה. אמר לו הרב בניהו, תסתכל. אתה התלוננת שם במחנה יהודה שאין לך כסף, התלוננת אולי גם על בורא עולם. אתה יודע למה הוא עשה לך את זה? פשוט. הוא ידע שאתה צריך לקבל $5 מיליון ירושה שתוכל לשבת רגל על רגל עד היום האחרון שלך. איך הוא יעשה את זה? אם תמשיך עם מחנה יהודה, הגלמודה תיתן את זה לירקן השני שם. אז אני צריך לסגור לך את העסק, אני צריך שתבוא אליי, צריך שתלך לפתוח ליד מאה שערים, הוא יעביר לידיים שלך $5 מיליון. ועל המהלך הזה כעסת? השם יתברך, ידידים שלי, בזה אני מסיים. השם יתברך נקרא אב הרחמים, כי כל כולו רחמים. וגם אם לפעמים אתה לא מבין משהו, לוקח זמן עד שתבין בסוף, אבל בסוף אתה תבין, אל תדאג. אתה
בסוף תבין. אמר לי מישהו, וזה אני מסיים, שאיש אחד, הוא יצחק אותי, איש אחד ביקש מהקדוש ברוך הוא פרח ופרפר. והקדוש ברוך הוא נתן לו קקטוס ותולעת. מצחיק? אז מה זה? אתה מסתכל. אבל מה זה? הוא אמר, הוא לא הבין, למה הוא נתן לי קקטוס קוצים, נותן לי תולעים? אמר, עבר יום אחד, הקקטוס הוציא פרח. והתולעת נהפכה למה? לפרפר. הוא בא להגיד לך, אל תהיה ממורמר, פעמים כואב לך, כי הקוץ של היום יכול להיות הפרח של מחר. השם יהיה בעזרנו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. בן עקשיה אומר, צדק הקדוש ברוך הוא זכות ישראל.